אנחנו פותרים עכשיו שאלה בהסתברות, שאלון 481, שנת 2020, מועד ב'. בשדה פרחים גדול יש פרחים בשלושה צבעים. שליש מהפרחים לבנים, שליש לבנים, רבע צהובים, והשאר סגולים. מי אלה השאר? בואו נראה, נעשה שליש ועוד רבע. שליש ועוד רבע, ונעשה אחד פחות, כי זה צריך להשלים לשלם. 5/12. והשאר, זה צריך להשלים לשלם לאחד, ולכן אחד פחות זה פחות זה, זה אומר כמה, מה ההסתברות לסגולים, מה החלק של הסגולים. הלאה. יוסי וורד כתבו פרחים מן השדה. יוסי כתב שני פרחים באקראי. אחד? שתיים. מה ההסתברות ששני הפרחים שכתב יוסי היו באותו צבע? אז בואו נראה איזה אפשרויות יש לפניו. כן? בואו נראה איזה אפשרויות יש לפניו. כותב שני פרחים. אחד, שתיים, שלוש. קומה אחת נחשבת כאילו כתיפה אחת. או אם זה קד, אז כמה, את ההוצאה הראשונה. אוקיי? קומה שנייה, זו משקפת את הכתיפה השנייה שלו. אז יש לנו לבן, צהוב וסגול. בסדר? אבל תראו, למה לי להתעייף לבנות עץ שלם? כי אומרים לי מה ההסתברות שיוסי כתב זוג פרחים באותו צבע. אז למה אני צריך למלא את כל הענפים? אני מתעניין רק בענפים לבן לבן, צהוב צהוב וסגול סגול. בסדר? אפשר לצייר את העץ כדי להבין את התמונה, בסדר? אבל כרגע אני לא צריך את זה. אז בואו נראה, כדי שיהיה לבן, אז שליש. ולהוציא לבן עוד פעם, שליש. צהוב, רבע, ואחר כך עוד רבע. וסגול זה 5/12 ו-5/12. על הענפים אנחנו נעים בכפל. כשעוברים לענף אחר, עושים ועוד, כן? אתם תזכרו, אנחנו תמיד לוקחים משהו שאנחנו אומרים אותו והופכים אותו לפעולה חשבונית. כשאני אומר וגם, או ו, אני עושה כפל. כשאני אומר או, אז אני עושה ועוד. זה יעזור לנו בדברים אחרים. אנחנו רוצים לבן לבן, או צהוב צהוב, או סגול סגול. ולכן, לבן לבן, לבן ולבן, ועוד צהוב וצהוב, ועוד, או, אז זה ועוד, סגול וסגול. בסדר? אם נחשב את זה, כל אחד שיקח את המחשבון, נקבל 0.347. 0.347. בסדר? זה במחשבונים. תעשו את זה וזה בסדר. סעיף ב', ידוע שיוסי כתב שני פרחים באותו צבע. מה ההסתברות ששני הפרחים צהובים? לזה קוראים הסתברות מותנית. מה זה הסתברות מותנית? זה כשידוע לנו למה שייך, לאיזה קבוצה שייך מה שבחרנו. זאת אומרת, ידוע לנו דבר מסוים. במקרה הזה, מכל העץ הזה, אומרים לי, ידוע שהוא בחר מאותו צבע. אז ידוע שהוא בחר מאותו צבע, זאת אומרת, אומרים לי, הענפים האחרים לא מעניינים אותך, פשוט תמחקו אותם. הענפים האחרים לא מעניינים, גם ככה לא כתבנו עליהם כלום. אחרי שאני מבין שזה מה שידוע לי, ידוע לי שהוא בחר מאותו צבע, אני הולך לפי הכלל הזה. כשיש לי הסתברות מותנית, כלומר ידוע לי משהו, ידוע ש... מה ההסתברות ש... אני הולך לפי הכלל הזה. מונה, מחנה. למטה, במחנה, אני רושם הסתברות ידועה, ולמעלה, במונה, הסתברות מבוקשת. כמובן שהמבוקשת היא מתוך הידועה, היא מתוך הידועה. מה ידוע לי? ידוע לי שהוא בחר באותו צבע. מה זה ההסתברות שהוא בחר באותו צבע? חישבנו את זה בסעיף הקודם. 0.347. מה ההסתברות המבוקשת? ששניהם צהובים. זה מתוך זה, צהובים. מכל העץ הזה, מה מבוקש? זה. אז רבע כפול רבע.
אם נקיש את זה במחשבו, נקבל 0.18. אז זה הכלל בהסתברות מותנית, מה שהסברתי פה. נעבור לסעיף ג'. אנחנו בסעיף ג'. בסעיף ג', ורד נכנסת לתמונה. ורד מכינה זר פרחים, זרים מפרחים שהיא כותפת באקראי מהשדה. בכל זר, 5 פרחים בדיוק. זה כבר קורץ לנו לברנולי. מה ההסתברות שבזר אחד שוורד מכינה, יהיה לפחות פרח אחד סגול? אז היא מכינה זר מ5 פרחים. והם רוצים, מה ההסתברות שלפחות ורד, לפחות פרח אחד יהיה סגול? מה זה לפחות? 1, 1, או 2, או 3, או 4, או 5. בסדר? זה האפשרויות, זה לפחות 1. עכשיו מדובר פה בברנולי. ברנולי זה מספר הניסיונות. אין מספר הניסיונות, זה 5, זה מספר הפעמים, מספר הפרחים שהיא כותפת. K זה מספר ההצלחות. כמה הצלחות אנחנו רוצים? 1, 2, 3, 4, 5. בינתיים זה מה שצריך להיות, 3, 4, 5. P זה הסתברות להצלחה בודדת. מה זה הצלחה בודדת? הצלחה בודדת, מה ההסתברות שיש לי פרח אחד סגול? מה ההסתברות שאם אני כותף מהשדה, יש לי פרח סגול? זה זה. זו הכוונה הסתברות להצלחה בודדת, שיהיה לי פרח סגול אחד אם אני כותף באקראי מהשדה. אז לכאורה, אנחנו צריכים לעשות ברנולי 1 ו-5. אחר כך ברנולי 2. וכולי. ו-3 ו-4 ו-5. ואז נמצא את ההסתברות המבוקשת. אבל בגלל שאנחנו מכירים את זה כבר מניסיון, ברגע שיש לנו הרבה, לעשות הרבה ברנולי, אנחנו תמיד נבוא מהצד השני. מה זאת אומרת מהצד השני? נגיד להם, אתם בעצם רוצים את כל האפשרויות, כל האפשרויות זה 1, נכון? בהסתברות, אם אני עושה את כל האפשרויות, סוכם את כל האפשרויות זה 1, חוץ ממה, אתם לא רוצים שיהיה 0 סגולים. נכון? אתם רוצים 1, או 2, או 3, או 4, או 5, אתם רוצים הכל, את כל האפשרויות, רק לא את האפשרות שיהיה לכם 0 סגולים. אז 1 מינוס, נעשה ברנולי על 0. 0 הצלחות. אתם רוצים את כל האפשרויות חוץ מ-0 הצלחות. זה יהיה 1, אולי נחשב את ברנולי בנפרד, ואז נעשה 1 פחות. זה 0, 5. מה ההסתברות להצלחה? זה 5 חלקי 12 בחזקת 0. מה ההסתברות לכישלון? זה המשלים. כמה זה משלים? זה 7. 7 חלקי 12, כן? 1 פחות פי, 5 פחות 0 בחזקת 5. בואו נבדוק כמה זה. תעשו במחשבון, אני יודע שזה 1, זה 1. למה? כי כל מספר בחזקת 0 חוץ מ-0 זה 1, אז אני כבר יודע שאני צריך ללכת לפה. 7 חלקי 12 בחזקת 5. זה 0.0675. אמרנו, זה האפשרות שיצא לי 0 סגולים. 0 סגולים מכל הניסיונות, אבל אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים את כל האפשרויות, רק לא זה. אז 1 מינוס זה. 1 מינוס answer. 0.9324. הסעיף הולך כך. זה ג' 2, שאומרים ג' 1, ואחר כך ג' 2, ג' 2, אז זה כנראה שהוא קשור לג' 1, בסדר? אחרת היו עושים אותו סעיף בנפרד, ד'. כלומר, הם קשורים אחד בשני. ורד הכינה 3 זרים. מהי ההסתברות שבכל אחד מן הזרים שהכינה, יהיה לפחות פרח אחד סגול? קשה להבין דברים כאלה, קשה להבין. אז קוראים את זה עוד פעם, ואפילו פעם שלישית ורביעית. אבל אנחנו לא מנסים תמיד להבין מה זה הסתברות. קשה להבין הסתברות, בעיקר שמתחילים להיכנס בשפה כזו. אז אנחנו פורטים את זה. ורד הכינה 3 זרים, אוקיי. מה ההסתברות שבכל אחד מהם יהיה פרח אחד סגול? אז בואו נניח זר אחד. מה ההסתברות שבזר מסוים יהיה פרח סגול, לפחות פרח סגול אחד? זה לא סעיף ג' אחד? בסעיף ג' אחד חישבנו מה ההסתברות שבזר שוורד מכינה יהיה לפחות פרח סגול. אז ההסתברות שבזר אחד יהיה לה פרח סגול זה 0.9324, או מה שאמרנו, 932 אני זוכר. זה הסתברות שבזר אחד יהיה לה פרח אחד לפחות סגול.
אתם לא, עכשיו היא מכינה שלושה זרים, אז אתם רוצים שבזר הראשון יהיה, וגם בזר השני, וגם בזר השלישי. מה זה אומר וגם? זוכרים בתחילת שלה אמרתי? וגם, וגם עושים כפל. אתם רוצים שבזר הראשון זה יתקיים, אני לא אחזור על כל המשפט כי זה יסבך, אז זה יתקיים שיהיה פרח אחד סגול לפחות, וגם בשני, וגם בזר השלישי. כן? אם היו אומרים לנו, רוצים שזה יתקיים רק בזר הראשון, בשני ובשלישי, לא, אז אנחנו עושים זה כפול זה, ובזה לא, היינו עושים אחד פחות זה. אבל לא אסתבך אתכם. אנחנו רוצים שבשלושת הזרים יהיה, יתקיים התנאי הזה, שיש פרח סגול אחד. אז כשאתם מחזיקים מלל כזה, תנסו לפרוט אותו. מה ההסתברות? אתם רואים שכתוב שבכל אחד מן הזרים שהכינה, יש לפחות פרח אחד סגול. אז אני מסכם שרוצים פרח אחד סגול, זה התנאי שלי, זה ההצלחה שלי. אז אני קורא את זה, מה ההסתברות שבכל אחד מהזרים יתקיים התנאי? אז אני מפשט את המשפט. אז זה נקודה 932 בחזקת 3 אפשר לומר. זה 0.809. 0.809. זו התשובה, כמובן שאפשר להגיע לזה ל-0.81 מי שרוצה. אין שום בעיה. זה הכל, תזכרו שבאתר קיבלימטיקה כל הסרטונים האלה מחכים לכם בצורה מסודרת לפי מועדים ולפי שאלות, הכל מסודר עם השאלון, עם פתרון כתוב. כמו כן, שכחתי מה רציתי להגיד. לא חשוב, אז אני אגיד את זה בסרטון הבא. כן, הזכרתי. מי שכבר מתכונן ומחר ייגש לבגרות, אז חבל, אבל מי שמכיר מישהו שרוצה ללמוד באופן עצמאי, יש לנו באתר קורסים עם הסברים. בכל הנושאים, הסתברות, חקירות של פונקציה, גיאומטריה, טריגונומטריה, הכל. מערך של שיעורים, פשוט לעבור עליהם ולהתאמן. זה הכל, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. ביי ביי, להתראות.